לא הייתי כאן 20 שנה. אני זוכר שאשתי אמרה לי שזה או היא או הפוקר. הגירושים היו מהירים, ואז עזבתי בלי להביט לאחור. הילדה עברה לפה לא מזמן. אתמול התקשרה מבואסת. סיפרה לי שהחתול הג'ינג'י שלה נעלם. היא אומרת שהוא... החבר האמיתי היחידי שלי בעיר. אז חזרתי. תל אביב, תמיד הייתה סרוטה, מקולפת, אבל חיה. במיוחד בדרום, איפה שהאקשן האמיתי קורה. הג'ינג'י אוהב לבלות בשוק לוינסקי לפי מה שהבת שלי מספרת. בטח מחפש פה עניינים איפשהו בין הסמטאות. שעות שאני בחיפושים וכלום. ואז מה אני רואה? החומוסייה שלי. לפי הדאטאבייס של מערכת זיהוי הפנים שלי, כבר היית אצלנו, בעבר הרחוק. החומוס הזה הוא בול כמו שזכרתי אותו. זה קצת יותר מריר. אבל אולי זה אני. החומוס זה תמיד אותו החומוס. זו רק התפאורה שמסביבנו משתנה. כמו החיים. טלנובלה מקראית או אופרה עתידנית. זה אותו הסרט. החוויות שאנחנו חווים ביחד, בטוב ובבאסה, זה הקטע. אהבות, אכזבות, כאב וגאולה. בסוף, יש לך כמה אנשים שאתה אוהב. ואתה תעשה בשבילם הכל. הגשם שחיכה לי בחוץ הזכיר לי שאני חוזר בידיים ריקות. אולי אשטוף את האכזבה. ג'ינג'י?